ירון, נעים על הדברים החשובים והמחדשים על זה לגבי הוגה דעות שהוא בהחלט יוצא דופן בקרב הרבנים של של ארצות האסלאם. תודה רבה. המרצה השלישי הוא מר דוד גאץ', שהוא דוקטורנט בבית ספר למדעי היהדות באוניברסיטת תל אביב, ושמחקרו עוסק ביחס לשפה העברית ובנייתה של תרבות עברית במרוקו במחצית הראשונה של המאה ה-20. דוד גם כותב מעת לעת במוסף תרבות וספרות בעיתון הארץ על סוגיות היסטוריות וספרותיות של יהודי ארצות האסלאם, והוא ידבר היום על עיון בקינה אשכנזית על מלחמת העולם השנייה והשואה שנכתבה במרוקו והשוואתה למגילות של יהודי מרוקו ויהודי אירופה. דוד, בבקשה. מה? כן, בסדר, תודה. אוקיי, איכן נעשתה בימינו הרעה הגדולה של כל ימי האדם על האדמה, ואיך גבר הכעס בעם גדול להחריט את גזע עם היהודים בכל אירופה, מנער ועד זקן, טף ונשים, על ידי מיתות משונות ועינויים קשים. פתיחה בתפילה. אלי אלי, למה עזבתנו? הקלה אתה עושה בנו? למה יאמרו הגויים איה אלוהים? וגם אם באפך אמרת אפיהם, לולי כעס אויב אגור, עזות מצח וגאווה חגור. פן יאמרו ידינו רמה, חתום בתורתך נחתמה. מחו אמחה את זכר המלאק, כתבת לנו בתורתך לנחמה. לצרי גמול אשיב בחק, ולמסנאהו אשלם בנקמה. אחזר ראש פתנים היטלר עם כל הגרמנים, תשליכם בכף הקלע, אשרי נפץ עולה להם על הסלע. במילים אלה פתח פנחס יוסף תאומים קינה על חורבן יהדות אירופה שכתב בחודש אייר תשע"ה, מאי 1945, בעיר החוף קזבלנקה שבמרוקו. היצירה שכתב שייכת לסוגה ספרותית שהתפתחה בצפון אפריקה במהלך מלחמת העולם השנייה, ובעיקר לאחר כניסת בעלות הברית העוסקת באירועי המלחמה ובשואת יהודי אירופה. משוררים וסופרים גוללו בערבית יהודית, צרפתית ובעברית את מאורעות תקופת המלחמה באירופה ובצפון אפריקה ואת רגעי העושר לאחר שחרור היהודים בידי בעלות הברית. ביצירות בולטים תיאורים היסטוריים של מאורעות הנוגעים לעם היהודי וליהודי צפון אפריקה בכלל ולמרוקו בפרט, ועל כן ראוי לשייכם לסוגה של יצירות חברתיות, להבדיל מאישיות, או ליצירות של אירועים היסטוריים. למגילה זו ידועות מקבילות מסוימות בספרות המחקר, כך מיכל שרף הביאה בספרה מגילת היטלר בצפון אפריקה, ספרות יהודית במרוקו ובתוניסיה על מפלת הנאצים, 7 יצירות שנכתבו במרוקו, 4 צ'ידות, הגדה ו2 מגילות. לאלה ניתן להוסיף עוד 2 קצידות נוספות שאיתרתי בשנה האחרונה שנכתבו בעברית על ידי חיים סוויסה מקזבלנקה. המגילות נכתבו בתבנית מגילת אסתר על ידי פרוספר אשר, אשר חסין, מי שכתב את מגילת היטלר, ויצחק הלוי בן צפת שכתב את מגילת ישראל והמלחמה. תאומים שבו אני דן כתב את מגילתו בקזבלנקה בשנה בה כתבו חסין והלוי את מגילותיהם, והשלושה הכירו ופעלו באותו חוג עברי בקזבלנקה שנפגש בשני מועדונים מרכזיים אך לא יחידים, מגן דוד וחובבי השפה. מגילותיהם של חסין והלוי פורסמו בשנת 1945 לאחר שאושרו על ידי הצנזורה שהטילה צרפת במרוקו בתקופת המלחמה, ואילו יצירתו של תאומים נפסלה ולא פורסמה עד היום. בהרצאה הזו ברצוני להציג את פנחס יוסף תאומים ואת הקינה שכתב. בחלק המרכזי של ההרצאה
אשווה את יצירתו של תאומים ליצירות אחרות שנכתבו במרוקו, וליצירות דומות שנכתבו באירופה ובישראל לאחר המלחמה. השוואה זו תבליט את תפיסותיהם השונות של הכותבים את המלחמה, בהתאם לחוויה האישית או המשפחתית שלהם. מימוש התפיסות, הלכה למעשה, יבוא לידי ביטוי בתבנית הספרותית של היצירה, בנרטיב, בתכנים וברעיונות שנבחרו להיכלל בה. הרב פנחס יוסף תאומים, שעכשיו אני הולך קצת לדבר, להציג את הרב פנחס יוסף תאומים, הוא נולד בעיירה קרסטינופול, במחוז לבוב, שבגליציה המזרחית. עכשיו אנחנו נראה את המסע שהוא עשה עד שהוא הגיע לקזבלנקה. קרסטינופול היא כבר לא נקראת כך למי שיחפש אותה בגוגל. היום זה נקרא צ'רוונובר, וזה נמצא תחת גבולותיה של אוקראינה. מראשית המאה ה-19 החזיקה משפחת תאומים, אני לא יודע אם מישהו עוסק בעולם של גליציה המזרחית, אבל משפחת תאומים היא משפחת רבנים מאוד מוכרת בגליציה המזרחית, ובעצם אביו של פנחס יוסף תאומים, הוא החזיק בכס הרבנות של העיירה משנת 1911 ועד חורבן העיירה בספטמבר 1939. הרב אברהם תאומים, אני מתכוון לאביו של פנחס, הוא הוביל מלחמת חורמה בתנועה הציונית שהתפתחה בעיירתו בשנות ה-20 של המאה ה-20. לעומת זאת, בנו, שנחשף לפעילות הציונית, נשבע בקסמיה ולקח בה חלק בחשאי מחשש לתגובת אביו. לאחר שגילה האב את פעילותו של בנו ולא עלה בידו לעניו ממנה, גירש אותו בשנת 1929 מהעיירה, מאשתו ומשני בניו. תאומים עקר לוינה, שבה המשיך בפעילותו הציונית, במקביל הוא פתח סוכנות ביטוח ובשעות הפנאי התנדב בתפקיד רבני בבית החולים לנצרכים ביקור ורופא חולים. עליית היטלר לשלטון בשנת 1933 לא עוררה זעזועים בחייו האישיים, בתקופה זו ניסה בשנית ונולד לו בן. התמונה כמובן שאנחנו רואים זו תמונה שכבר צולמה במדינת ישראל. עם סיפוח אוסטריה לגרמניה במרץ 1938 החל לסבול מגזרות שהוטלו על היהודים. בקשתו להגר עם משפחתו לארצות הברית נדחתה, אף על פי שהציג בפני רשויות ההגירה חוזים לעבודה מובטחת כרב במוסדות יהודים בוושינגטון הבירה. לאחר שהצליח להיחלץ מכיתת יורים שהוציאה להורג מספר גברים בפארק עירוני, נמלט בינואר 1939 לאנטוורפן שבבלגיה. עם כיבוש בלגיה במאה 1940, נמלטה משפחת תאומים לעיר ננסי בצרפת. ומשם הצטרפה לגל הפליטים שזרם דרומה למרסיי. בנמל עלתה המשפחה לאוניית פליטים שיעדה עיר החוף קזבלנקה. דרך אגב, מה שאני הצגתי פה את המסלול הזה של הבריחה של הרב פנחס יוסף תאומים, הוא מסלול פחות או יותר דומה ללא מעט יהודים שברחו מאירופה בשאיפה להגיע לעולם החדש לארצות הברית, אבל מצאו את עצמם במרוקו לתקופות שונות. משפחת תאומים מצאה מקלט בביתו של איש העסקים, המשכיל העברי והפעיל הציוני חיים נחמני, אנחנו כבר בקזבלנקה. תאומים לקח חלק בפעילות של מועדון לעברית שארגן חיים נחמני בשם חובבי השפה, ובמועדון לעברית של חברת מגן דוד. במסגרת הפעילות העברית כתב תאומים עיתון בשם עברי, נעם במועדונים במגוון נושאים ואף זכה במקום הראשון בתחרות ספרותית בעברית שהתקיימה ב-1943 במסגרת חברת מגן דוד. בספטמבר 1945, עם סיום המלחמה, עלתה משפחת תאומים לארץ ישראל, למרות שקיבלה באותם ימים אשרת כניסה לארצות הברית. תאומים עבד בישראל כסוכן ביטוח ונפטר בשנת 1958 ונקבר בתל אביב. מגילתו של תאומים, ועכשיו אני עובר למגילה גם בקצרה, מגילתו של תאומים כתובה בתשעה עמודים הכוללים מבוא, תפילה, שאנחנו ראינו גם את המבוא וגם את התפילה, ושלוש קינות. היא נכתבה בתבנית של שיר הבנוי שורות קצרות המחולקות לבתים עם חריזה פנימית. מבוא המגילה כולל, כמו שראינו, שש שורות המציגות בתמצית את האסון שפקד את העם היהודי. התפילה מקדימה את הקינות,
שגם אותה ראינו, בנויה מקטעי פסוקים, ומפסוקים עם שינויים קלים הלקוחים מהספרים שמות, דברים, שמואל, יחזקאל ותהילים, שנשזרו יחד עם משפטים מקוריים של תואמים לכדי יצירה עומדת בפני עצמה. הקינה הראשונה מציג תאומים את הרקע לאירועי השואה ומתאר את כליאתם של היהודים בגטאות. בקינה השנייה מתאר תאומים את מחנות ההשמדה ומדגיש כי האינפרו של דנטה אליגירי בספרו הקומדיה האלוהית או שבעת מדורי הגיהנום ביצירה ראשית חוכמה לרב אליהו דוידש אינם מתקרבים ברוח דמיונם לתופת שעברו על יהודי אירופה. הקינה השלישית שונה משתי קודמותיה. קינה זו אינה תיאורית, אלא מייצגת את עמדותיו של תאומים לגבי עתיד העם היהודי, אותה נפרט בהמשך, ומכיוון שאני לא מביא את הטקסט של תאומים המלא, כי זה טקסט ארוך מאוד, הבאתי פה ממש כמה טעימות מכל קינה. אז אני אקריא ממש איתכם, מתוך הקינה הראשונה אני אקרא את הבית השני, שם היהודים יימצא כנלכד בפח, עורבים לו האס-אס והגסטאפו, לקורבן הוא מוכן כנאחז בסבך, אין מפלט לו כל עוד נשמתו באפו. ואני מקריא מתוך הקינה השנייה, ימים הרבה עמדו בדרך מהלכם, מוכי שיגאון וחולי רעב עצמה, לצעקותיהם הרעידו כל עוף פורח שמה, אבל לא הזיזו את לב מפקדם ומשלחם. ומתוך הקינה האחרונה, נשבע להכין את עולמנו להיום שנטבע את חלקנו בחופש ובארץ ככל העמים לפי מכסת מס הדמים. עכשיו, למרות שהרב תאומים התגורר בשנות המלחמה במרוקו וכתב את מגילתו בתוך האווירה המקומית, יצירתו שונה מהיצירות שנכתבו על ידי כותבים במרוקו. לעומת זאת, ניתן למצוא נקודות משיקות בינה לבין יצירות דומות שנכתבו באירופה ובישראל לאחר השואה על ידי יוצרים אשכנזים. ומה שאתם רואים פה בעצם, זה הבסיס להשוואה שביצעתי. מצד ימין אתם רואים יצירות שנכתבו במרוקו ויצירות שנכתבו באירופה ובישראל. השוני הבולט במבט ראשון הוא בבחירת התבנית הספרותית. היצירות שנכתבו במרוקו נכתבו בתבנית של מגילת אסתר, הגדה של פסח ופיוט מי כמוך לרבי יהודה הלוי. בחירות אלה אינן מקריות ומציגות את גישת הכותבים שבמרכזה עמדה של אופטימיות והצלה. הכותבים שבחרו במגילת אסתר המשיכו מסורת רבת שנים של חיבור מגילות על בסיס תבנית אם המגילות המתארות הצלת קהילות יהודיות. נוסף לכך, חסין והלוי ציינו במגילותיהם כי יש לקרוא אותן בציבור במסגרת פורים שני. גם כאן המשיכו הכותבים מסורת יהודית של קביעת פורים שני על הצלת קהילה יהודית. מסורת שהחלה בימי הביניים המאוחרים, וכפי שניתן לראות, המשיכה עד לאמצע המאה ה-20. שימוש בתבנית ההגדה של פסח נפוץ פחות, אולם גם הוא, בדומה למגילת אסתר ולפיוט מי כמוך, מציג רעיון של גאולה והצלה של יהודי צפון אפריקה בידי אלוהים. לעומת יהודי מרוקו, בחר תאומים, בדומה למרבית היצירות שנכתבו על ידי יהודי אירופה, בתבנית של מגילת איכה. המגילה המזוהה עם חורבן בית המקדש משמשת כאן להצגת חורבן יהדות אירופה בשואה. גם פה המשיכו הכותבים מסורת יהודית של כתיבה על אירועים טרגיים בתבנית מגילת איכה. ובתוך כדי כך קישרו את השואה לרצף פורענויות בהיסטוריה היהודית שהחל בחורבן בית המקדש. התבנית שבחרו הכותבים בעצם מרמזת לנרטיב שלפיו תפסו או חוו את התקופה ובחרו לייצג אותה ביצירתם. יהודי מרוקו תרגמו ביצירותם את חווייתם בשלושה שלבים מרכזיים: הידרדרות במצב היהודים, חשש לאבדון והצלה בידי אלוהים. לעומתם, יהודי אירופה ובתוכם תאומים חוו את מלחמת העולם השנייה ובחרו לייצגה בשלושה שלבים דומים אך שונים מאוד: הידרדרות במצב היהודים, חשש לאבדון וחורבה. לתפיסתי, הבחירה בתבנית הכתיבה משלבת מיזוג של שני אלמנטים: גיאוגרפיה, מרוקו מול אירופה וחוויה אישית או סיפור משפחתי.
יוצאי אירופה כתבו בעקבות החוויה שעברו הם ובני משפחתם בתקופת המלחמה באירופה. במקרה של תאומים, למרות ששהה במרוקו בתקופת המלחמה, כתב את קינתו בהשראת אובדן יהדות אירופה, בהשראת חורבן העיירה בה נולד ולנוכח רציחת חלק מבני משפחתו. על כן בחר לכתוב קינה ולא לקח חלק בשמחת ההצלה של הקהילה היהודית בתוכה ישב. פה דרך אגב אני אוסיף בעל פה חיים שבמקום אחר אני מרחיב את המקרה של טוניסיה. כי המקרה של טוניסיה הוא מקרה מעניין שהוא בין לבין, הוא בין מרוקו לבין אירופה בגלל המגוון החוויות בטוניסיה. מלבד התבנית ראוי לבחון גם את התכנים שנכתבו ביצירות של יהודי מרוקו לעומת יצירתו של תאומים. יצירתו של האחרון, בדומה ליצירות אחרות שנכתבו על ידי יהודים אירופים, מציבה במרכז את חורבן יהדות אירופה במטרה להדגישו. בקינה מפורטים הגזרות שהוטלו על היהודים, הכליה בגטאות ובמחנות הריכוז ולבסוף השמדה ההמונית. ביצירה לא ניתן מקום לאירועים אחרים או לנרטיבים נוספים כפי שניתן לאתר ביצירות שנכתבו על ידי יהודים במרוקו. ביצירה לא הוזכרו יהודי צפון אפריקה והמערכה בצפון אפריקה, למרות שתאומים שהה שם בתקופת המלחמה, ולא הובא הסיפור הכולל של מלחמת העולם השנייה על כל חזיתותיה. ביצירות של יהודי מרוקו לעומת זאת, ניתן מקום לשואת יהודי אירופה, מקום המשתנה מיצירה ליצירה בהתאם למועד הכתיבה ולידיעותיו של הכותב. אולם נוסף לאלה מתוארים האירועים בצפון אפריקה ואף מהלכי המלחמה וקרבות מפורסמים כמו קרב אל המיין, החזית באזור סטנילגרד ואף המערכה באסיה ובאוקיינוס השקט. כאמור המרכיב השלישי בנרטיב היצירות שנכתבו במרוקו הינו הצלה, ועל כן ניתן מקום מרכזי למצילים לכוחות הברית. ביצירות שנכתבו במרוקו מתוארים לפרטים המצילים ופעולותיהם. כנגד זה, ביצירות שנכתבו על ידי יהודי אירופה ניתן מקום שולי להצלה, או שזו לא הוזכרה כלל. כמו במגילתו של תאומים, תאומים יוצא כנגד אומות העולם, ומציגן כמשתפות פעולה עם הגרמנים, כשותקות או כעומדות מנגד. זו גם הסיבה שלא ניתן למצוא ביצירה של תאומים וביצירות דומות את תבוסתם של הגרמנים בסיום המלחמה ואת המכות שספגו מכוחות הברית. ביצירות ממרוקו לעומת זאת ניתן מקום מרכזי לנפילתם של הגרמנים בדומה לנפילתו של המן או של פרעו. מי אמר המלאק? זהו, לא, זה דבר מעניין. אם חיים ייתן לי אני אגיע למלאק, אבל אם לא אז לא. אבל אל מול חורבן שמעמיד תאומים במרכז יצירתו, הוא מביא דרך פעולה מאורגנת לתהליך התקומה של העם היהודי. הוא מדגיש שלושה יסודות להשגת מטרה זו: השפה העברית, התורה והעלייה לארץ ישראל. כמשכיל ציוני דתי שדגל בציונות מעשית, ראה בחיים יהודים במדינה יהודית את הפתרון היחיד לשיקומו של העם. לעומתו, כותבים אשכנזים אחרים הזכירו את השאיפה לגאולה, אך זו המשיכה מסורת דתית של גאולה על ידי האל ולא גאולה מדינית או מעשית על ידי אדם. הבדל זה נבע משום תפיסתם האידיאולוגית והתיאולוגית של הכותבים האשכנזים האחרים, שלא דמתה לזו הציונית של תאומים. אל מול הכותבים האשכנזים ותאומים בתוכם, הכותבים במרוקו כלל לא הזכירו את הגאולה או הפתרון המדיני בארץ ישראל, משום שאת ההצלה והגאולה חוו בצפון אפריקה. מצד אחד, חשו יהודי מרוקו ביטחון עם כניסתם של בעלות הברית לארצם, ומצד שני, הציונות המעשית לא עמדה במרכז הווייתם, כפי שנכחה בחייהם של רבים יהודי אירופה לפני המלחמה. שני מוטיבים ציונים נוספים שבאו לידי ביטוי במגילה ועליהם אני לא ארחיב, זה נושא של שואה וגבורה ונושא השילומים. הוא כבר כותב על נושא השילומים ביצירה שלו. כאמור, ופה זה חלק מעניין, כאמור, משנתו הציונית של תאומים חרגה מסיפור המלחמה כפי שהוצג במגילות שנכתבו על ידי אשכנזים, וחרגה אף במידה רבה יותר מהנרטיב של הכותבים שפרסמו מגילות במרוקו. משנתו נחשבה לחריגה וקיצונית בשנות המלחמה, ועל כן נפסלו חלקים ממנה על ידי הצנזורה הצבאית שהפעיל השלטון הצרפתי במרוקו בשנות המלחמה. שתי הקינות הראשונות אושרו לפרסום, אך האחרונה נפסלה.
סביר להניח שהצנזור זיהה את דברי האשמה של תאומים כלפי משתפי הפעולה עם הגרמנים, ובמשתמע גם משטר וישי, ואת השאיפות הלאומיות של העם היהודי בארץ ישראל, והחליט שאלה אינם ראויים לפרסום בתקופה כה רגושה. כאן דרך אגב אנחנו רואים בעצם את המקור, כולל בעצם הקשקושים של הצנזור, גם הערות שיש למעלה ולמטה שהם פחות נכנסו, ואת חותמת הרפיוז של הצנזור הצרפתי. אני אגש לסיכום, אבל אני כן אולי אגיד במילה לגבי המלאק, בגלל שהוזכר פה המלאק, אז המלאק זה אחד מהנרטיבים, בגלל שהוא נרטיב כל כך יהודי, זה נרטיב שעובר כחוט השני בכל היצירות. כל היצירות, גם בצפון אפריקה, באירופה, המלאק מופיע, כמובן למעט הגדה של פסח, כי בהגדה של פסח זה טרום המלאק. אז עכשיו אני ממשיך עם זה, ובעצם אני אסכם. המגילה חתומה בחותמתו האדומה של הצנזור הצרפתי שפעל במרוקו תחת שהיא שלטון הקולוניאלי, נגנזה על ידי תאומים. דומה שתאומים החליט לא לפרסמה, הועיל ולא ראה בה כל ערך ללא הקינה השלישית שנפסלה. בה הציג את הוכחותיו כלפי אויביו ואחיו. מידך ייתכן כי דבר גניזתה קשור דווקא בעלייתו של תאומים לישראל חודשים ספורים בלבד לאחר העברתה לעניין הצנזורה. אפשר שבעת שקיבל אותה חזרה לידיו עשה כבר בענייני העלייה וזנח אותה. ולאחר שעלה לישראל לא התפנה לפרסמה, שכן עסק בבניית חייו החדשים, ושיח השואה כידוע הפך לפומבי רק במהלך ולאחר משפט אייכמן. המגילה מאפשרת להביט דרך חדשותיו של פליט יהודי אירופי שכתב לקהל יהודי במרוקו על חורבנה של יהדות אירופה. לא במקרה בחר הכותב את מגילת איכה כמקור ההשראה לכתיבת קינתו, משום עיסוקה בחורבן בית המקדש, ומפני שזו שימשה לו גשר תרבותי יהודי בינו לבין הקהילה היהודית במרוקו. המגילה פורסת באופן כרונולוגי את סיפור החורבן בנרטיב שבחר להבנות הכותב מיד לאחר המלחמה, בטרם החלו להיכתב כרוניקות על השואה. בכך תורמת יצירתו למחקר הכולל יותר על נרטיב החורבן בשנים הראשונות. נוסף על זה מעלה תאומים סוגיות חשובות המעידות על מעורבותו בעתיד העם היהודי לאחר השואה, ובהן שיקומו בארץ ישראל תוך העמדת השפה העברית והדת היהודית במרכז התרבות והעם. ועוד טיפה חיים. חשיפת מגילתו של תאומים תורמת פרק למחקר העושה גם ביצירות שנכתבו בצפון אפריקה בתקופת המלחמה ובסיומה, העוסקות במלחמה ובשואת יהודי אירופה. המגילה נכתבה במרוקו אך תפיסותיו של תאומים טיפוסיות לכותבים אשכנזים אחרים ששהו באירופה בתקופת המלחמה. במרכז המגילה עומד חורבן יהדות אירופה תוך התעלמות מנרטיבים אחרים, כולל זה של צפון אפריקה. בניגוד לדברי השבח וההודיה של יהודי צפון אפריקה לבעלות הברית, מציג תאומים אכזבה ואף רואה בהם חלק כמשתפי פעולה בפועל או בעצם שתיקתם. יצירתו בולטת בין כל היצירות שנכתבו במרוקו, באירופה ובישראל, בכך שכללה מרכיבים יוצאי דופן שעסקו בציונות מעשית, בתרבות עברית מודרנית ובכספי השילומים. אילו היה מביא תאומים את קינתו לדפוס בקזבלנקה, הייתה זו מצטרפת לקורפוס של עשרות, ואולי אפשר להגיד כבר מאות, יצירות שנכתבו באותה התקופה בצפון אפריקה על ידי יהודים מקומיים שהביטו בצער ובכאב על אשר עבר על אחיהם באירופה. לאלה מצטרפת כעת קינה שנכתבה בצפון אפריקה על ידי יהודי אירופי שמצא בימים הקשים של המלחמה מקלט זמני במערב, ומשם צפה וכתב על קהילתו ומשפחתו שאיבד במזרח. תודה. Thank you.